אנשים, וירוס כאן במג'יקל גיימינג, והיום מה שאני הולך להראות לכם זה איך לעשות באנר או תמונת פרופיל לערוץ היוטיוב שלכם, וזה כמובן בלי פוטושופ. למי שיש פוטושופ, בבקשה תעשו את זה שם, למה זה יצא הרבה יותר טוב. למי שאין אפשרות לרכוש את זה עכשיו, שיעשה את זה בתוכנה הזאת. אתם הולכים לפיקסלר.קום, נכנסים לגוגל, רושמים פיקסלר.קום, הקישור יהיה בדיסקריפשן, ויורדים למטה קצת. הנה, אתם רואים פה פיקסלר אדיטור ועוד אחד. אתם לוחצים על פיקסלר אדיטור, זה הכי חשוב, כי השני יכול לעלות כסף. אתם לוחצים לאנץ' ווב אפ, ובאותו זמן שזה עושה לנו לאנץ' לווב אפ, אז אנחנו נכנסים לגוגל ורושמים איזה צבע שאנחנו רוצים, אם זה רד, אם זה בלו, אם זה פינק, ולוחצים ורושמים אם זה רד בקראונד. רושמים רד או איזה צבע שאתם רוצים ובקראונד. אני בחרתי את זה וכבר הורדתי אותו, אז מה שאתם עושים, לוחצים רייט קליק, שזה מקש ימני, ושמור תמונה בשם. אחרי שעשיתם את זה, אתם חוזרים לפוטו אדיטור, לפיקסלר, ולוחצים Open Image from Computer. ואני שמעתי את זה לשולחן העבודה, אז אני קצת ארד, והנה הבקראונד שלי. טוב, מה שאתם עושים עכשיו, אתם בעצם לוחצים פה על שתי חצים ומגדילים את החלונית הזאת. ואתם יכולים גם לעשות עם הגלגלת עכבר שלכם, להגדיל את הבקראונד. אחרי שעשיתם את זה, מה שאתם הולכים לעשות זה בעצם ללכת לפה, ואיפה שזה יהיה רשום New Layer, אתם לוחצים על זה, רשום לכם פה Layer 1. אחרי שעשיתם את זה, אתם הולכים לצורות, ואחרי זה אתם הולכים איזה צורה שאתם רוצים. אני אבחר עיגול, ועושה בסייז, אני אבחר את זה על סייז 10. חשוב מאוד שאחרי שעשיתם את כל זה, אתם הולכים לפה ורשום לכם Fill Shape, אתם לוחצים על ה-V וזה ייעלם. אחרי שעשיתם את זה, בעצם מה שזה יעשה, העיגול שלכם יצא חלול ולא מלא, ככה תוכלו לכתוב בו דברים. אתם עושים כרגע את הגודל שאתם חושבים שמתאים לעיגול שלכם, ואל תגידו, אני יודע, זה לא במרכז, אז אתם הולכים לטולס ולוחצים על העכבר עם הסימני הזזה. אתם מעלים אותו טיפה למעלה, ממרכזים איפה שנוח לכם לשים את זה, ואופה, שימו את זה. אחרי שעשיתם את זה, אתם לוחצים פה, וזה Layer Styles, ואתם, יש לכם פה כל מיני דברים לשחק איתם. אתם מזיזים את זה קצת, אתם לוחצים Drop Shadow, אתם רואים שזה עושה לכם את זה. Inner Shadow, זה עושה לכם כמו Shadow כזה מבפנים, כמו צל מבפנים. Bevel, זה עושה לכם קצת לבן כזה יפה, ו-Outglow, זה עושה כחול, Inner Glow, זה עושה את זה גם, כחול טיפה מבפנים. אתם יכולים ללחוץ על השם עצמו ולשחק עם כל מיני דברים שיש פה. אחרי שסיימתם לערוך את זה, אתם לוחצים OK. הנה, יש לנו את הלייר אחד עם העיגול כבר מוכן. אתם לוחצים עוד פעם על עוד New Layer, והולכים אחר כך ל-A, ולוחצים באמצע, בצד, זה לא משנה, לחצתי. אני ארשום עכשיו את שם הערוץ שלנו, אתם תרשמו את שלכם, m.g. עכשיו אני יודע, זה קצת בצד, אל תדאגו, אני אראה לכם כבר איך למרכז את זה. אתם הולכים קודם כל לפונט אחרי שרשמתם, ובוחרים פונט שנראה לכם מתאים. אתם יכולים לראות את זה כדי לראות טיפה יותר טוב. הנה. אתם בוחרים איזה פונט שנראה לכם מגניב, נחמד, משהו שאהבתם. אני אקח עכשיו איזה פונט יפה לערוץ, סתם לעכשיו, ניקח איזה נבחר, ניקח את זה, בוא נראה. טוב, נבחר את זה רק לעכשיו. אתם כבר תשחקו עם זה, תבדקו מה הכי נוח לכם, ונגדיל את זה כמובן. אחרי זה אתם יכולים ללכת לסטייל, קודם כל אתם יכולים להזיז את זה, הנה, ככה אתם ממרכזים, מזיזים. סטייל, אתם יכולים לעשות את זה בולד, אתם יכולים לעשות את זה לצד יותר, לצד ובולד, רק בולד, זה לא משנה. אתם יכולים לבחור גם פונט יפה יותר, אל תדאגו למה איך שזה נראה עכשיו, כי באמת שאני יודע שזה לא כזה נראה יפה. עכשיו, אחרי שבחרתם את הפונט המושלם שאתם חושבים שהכי יפה והכי מתאים לכם, אתם עוד פעם הולכים לפה, ועכשיו מעצבים את הכתב, שזה בעצם Drop Shadow. הנה, יש לנו Shadow של זה. Inner Shadow זה פשוט מתאים, כי זה עושה גם צל כזה טיפה לתוך האותיות. לוחצים ב-RL, אבל במקרה הזה אני רואה בפונט שלא כדאי, כי זה באמת מכסה את כל השחור. Outer Glow שזה יפה, ו-Inner Glow שזה גם יפה.
אתם לוחצים אוקיי, ממרכזים טיפה איפה שאתם רוצים שזה יהיה, נשים את זה פה. ועוד פעם אני אומר, פה זה לא נראה משהו ממש מיוחד, אתם יכולים לבחור את זה ולבחור פונטים הרבה יותר יפים והרבה יותר מיוחדים. אחרי שעשיתם את זה, אתם בעצם סיימתם את הבאנר שלכם או את התמונה. ואחרי שאתם עושים את זה, אתם הולכים פה למעלה לפייל, הולכים לפייל, לוחצים על סייב, הולכים פה לקואליטי ושמים את זה על 100. עכשיו אתם תראו כמה קילובייט זה ישקול. הכי נמוך ישקול והכי פחות קילובייט, הכי גבוה ישקול הכי הרבה קילובייט. זה לא תמיד יהיה 56, זה תלוי בכמה פונטים, בפונט ששמתם, בעיצובים, בסטיילס, הכל. אז אחרי שעשיתם את זה אתם לוחצים אוקיי, בוחרים איפה לשמור את זה, אני אקרא לזה background 5. אני אשמור את זה על שולחן העבודה שלי, save. אחרי שעשיתי את זה אני בעצם יכול לצאת מגוגל, הנה הוא שמור לי פה, איפה שכל הדברים שלי, והנה הוא, אתם יכולים להגדיר כדי לראות. עדיף שתשאירו את זה במצב איך שהוא הגיע, כי אתם גם ככה זה יחתך לכם פה ופה כשאתם תשימו את תמונת פרופיל או בבאנר. אז תודה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.